שלום ובוקר טוב לכולם. כיף גדול להיות כאן. ברוכים הבאים לקריה האקדמית אונו, שגאה שנה שנייה לארח ולהוציא לדרך את תמיד נקי, הוועידה השנתית למניעת סימום בספורט. נראה לי שאין ויכוח, בטח בקרב מי שנמצא כאן וגם בקרב מי שלא נמצא כאן, שהערך הבסיסי ביותר שהספורט נשען עליו לפני כל האלמנטים הפיזיים החשובים מאוד, זה התואר והניקיון שלו, זה ערך בסיסי שמניח את היסודות לכל תחרות הוגנת, וכשהדברים הללו יתקיימו, אז הטוב ביותר ינצח. כולנו גם יודעים שבמשך הרבה מאוד שנים יש לא מעט כוחות עוינים, מתוחכמים, ששואפים לפגוע בתואר של הספורט ובשאיפה של כולנו למשחק ערכי והוגן. ובהתכנסות החגיגית הזו והחשובה הזו אנחנו נחשף ונלמד בצורה המקיפה ביותר על תופעת הסימום בספורט ואת הדרכים למניעה והתמודדות איתה. מיד יהיה כאן שלב הברכות, ואז מיד אחריו אנחנו נתכנס בעצם לשני מושבים שיהיו בנויים כל אחד מכשש הרצאות קצרות. החלק הראשון יעסוק בסקירה של היקפי השימוש בחומרים האסורים בספורט ההישגי, והמושב השני יעסוק בהתמודדות ובמניעה. כל הרצאה היא באזור הרבע שעה, פלוס מקום לשאלות שאנחנו מקווים שנוכל לאפשר, ונאחל לכולנו יום פורה, מעשיר ומרתק. ועכשיו שלב הברכות. בראש ובראשונה אני מתכבד להזמין את הדוקטור אבי מויאל, ראש התמחות הספורט בקריה האקדמית אונו. בוקר טוב. בוקר טוב, אכן בוקר מרגש. אני שמח שוב לראות פה את כולם. סמנכ"ל הקריה האקדמית אונו רונן גורביץ', מנכ"ל משרד התרבות והספורט יוסי שרבי, יושב ראש הוועד האולימפי מר יגאל כרמי, יושב ראש הסוכנות למניעת סימום בספורט דוקטור רוני ברקוביץ', מנכ"ל הוועד האולימפי גילי לוסטיג, מכובדיי כולם. רץ המרתון תומאס הינקס זכה בשנת 1904 במקום הראשון באולימפיאדת סנט לואיס, וסיים את ריצת המרתון בתוצאה מרשימה של 3 שעות 28 דקות. התנאים בריצת המרתון היו קשים: ריצה בדרכי אפר, אפופה בענני אבק, וטמפרטורה גבוהה שעמדה על מעל 32 מעלות לאורך כל ריצת המרתון. במהלך הריצה הראה הינקס סימני תשישות, ועוזריו נחפזו לספק לו ברנדי, ביצה ושתי מנות של סכרונין. הינקס אכן זכה לעבור את קו הסיום, אך חצה והתמוטט. מבחינתו הוא זכה בניצחון גדול, אך גם באשפוז ארוך בבית חולים. אז אם במרתון הסכינן, נשאלת השאלה האסטרטגית שכל ספורטאי ראוי שיתמודד איתה: מרתון או ספרינט? או בהשאלה, טווח ארוך או טווח קצר? עובדה מוגמרת היא שסמים יכולים לסייע בהשגת הניצחון והתהילה בטווח הקצר, אך לא לעולם חוסן. הגוף יאמר את דברו ומועד הפיראון לא יאחר לבוא. הטבע האנושי לעולם יחפש נתיבי קיצור מלאכותיים לכיבוש יעדים נחשפים. עובדה זו מחייבת אותנו, הקריה האקדמית אונו, כמי שחרתה על דגלה לפעול להובלת שינוי פני החברה בישראל ולעיצוב ערכים בתחום הספורט והחינוך, להביט לתופעה בעיניים, בלבן של העיניים, ולהוביל התמודדות אפקטיבית המשלבת ערוצי מניעה והרתעה כאחד. מתפקידנו למנוע שהמטרה והרצון לנצח יקדשו את כל האמצעים. הדרך למימוש חזון זה עוברת דרך חיבור הספורט לעולם האקדמי והטמעתו בקהילה, אותה אנו רואים חלק בלתי נפרד מאיתנו. לפני שנה בדיוק נורתה יריית הפתיחה במעמד דומה, וללא ספק יצאנו עם טעם של עוד. טעם שהעצים, חיזק וחידד את התובנה להמשיך לעסוק ולקדם ולמצוא פתרון, ומכאן הצורך בקיומו של כנס נוסף, ספורט נקי מסמים. היום נמשיך לתת במה לנושא חשוב זה, נחדד ונדייק נושאים שעלו בוועידה הקודמת, לצד הרחבה והעמקה של מידדים נוספים הדורשים ליבון נוסף. כמו כן, ראוי להמשיך ולטפל בחקיקה נוקבת, בחינוך והסברה ובמנגנני בקרה ואכיפה. חובתנו לנהל מערכה כוללת בשימוש בסמים בספורט,
אך גם לעתים נחוש כי המרדף לא ייפסק לעולם. אל לנו להיכנע ליכולת לנצח על בסיס חומרים כימיים במקום יכולות אישיות. סעיף 4 מהאמנה הישראלית לסימון בספורט מהווה את תמצית המסר, ואני מצטט: תופעת השימוש בסמים בספורט שמה לכלס ומרמס את היסודות הערכיים של הספורט התחרותי ומעמידה אותו על יסודות הנזק, השקר וההונאה. המרצה והדרה של יכולות המתחרים באופן מלאכותי על ידי שימוש בחומרים ובאמצעים אסורים בספורט מחבלת בבריאות, מקדמת יכולות גופניות שקריות על פני אמיתיות, מחליפה את רוח היושרה והאחווה בתרבות של תחמנות ומקעקעת יסודות התחרות ההוגנת. שוויון הזדמנויות לכל המתחרים וגמול צודק למתחרים, כולם על פי יכולתיהם והישגיהם. אנו נמשיך בהעמקת התודעה לקריטיות הנושא והכרח למצוא כל דרך להכניעו. ברצוני להביע קודם כל ולפני הכל את הערכתי העמוקה לכם קהל יקר, נוכחותכם כאן בפעם השנייה היא העדות וההוכחה לחשיבות הכנס והנושא החשוב הזה. עוד מבקש אני להודות ולהביע הערכה לשותפים שהביאו לכנס הזה, כמובן למשרד הבריאות, למשרד התרבות והספורט, לוועד האולימפי, לסוכנות הלאומית למניעת סימום בספורט, ותודה מיוחדת לעדי ביכמן, המפיקה של האירוע ומנהלת תחום הספורט, וכמובן לניר פס ובברכת ספורט נקי מסמים. ועוד מילה אחת שאנחנו לא יכולים להתנער ממנה, נמצאים איתנו כאן ארבעה ספורטאים אולימפיים. ואני מבקש להודות ולברך את כולם, את נטע ריבקין, את יעקב תומרקין, את עדי ביכמן, וכמובן את המדיאליסטית האולימפית הראשונה שלנו, יעל ארד, שאני כל פעם שאני אומר יעל ארד אני מתרגש. אני לא יודע מה אתם, אבל בהחלט, אני מאחל לכולנו כנס פורה, מוצלח ומהנה. תודה.